ערב טוב עם ישראל, יום שני לסדר פרשת בחוקותיי, פרשת השבוע שלנו, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. באמת צריך להבין למה התורה נקטה בלשון בחוקותיי, בלשון חוקות, חוק. מה זה? אלא חוק זה משהו קבוע, בלי הפסקה. כמו שאנחנו רואים ברכת הלבנה, חוק הוא זמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. אדם צריך לדעת שבשביל להצליח בתורה צריך חוקה, חוק, זמן קבוע שלא יעבור ממנו. והיא מה? לא משנה איזה עניין, איזה דבר, לא יזיז אותו ממקומו. וזה נקרא קבעת העיתים לתורה. בשמיים כתוב בחז"ל שלא ישאלו את אדם אם למד את התורה, קבעת העיתים. שיהיה לך עת קבוע, זמן קבוע, שבזמן הזה אתה יושב ועוסק בתורה. שבזמן הזה אתה מחובר לקדוש ברוך הוא, מחובר לתורתו, כמו שכותב בעל התניא, שכל מי שעוסק בתורה, הרי זה כמחבק את המלך מלכו של העולם. ולכן, צריכים לדעת שכדי לעמול בתורה, כדי לעסוק בתורה, כדי לקבוע עיתים לתורה, צריך הרבה מסירות נפש. הרבה ביטול היש, ביטול העצמיות. פה יש סידור, פה יש עניין. נכון, לא ייבצר, יש דברים שהם פיקוח נפש, אין מה לעשות. אז יראה אחר כך להשלים. אבל בגדול, בזמן הזה לא יחליף אותו בשום מקום שבעולם. שב ויעסוק בתורה. שבדד וידום כי נטל עליו. רגע שאדם ככה עושה, זוכה לכל הברכות והטובות, וגם בבחינת עצמו, זה כבר נהיה חלק מהיישות שלו, חלק מהמציאות שלו, הוא לא יכול בלי זה. כך צריך להיות. כמו שאדם לא יכול בלי מים, בלי אוכל, שזה מזון הגוף, כך אדם צריך להרגיש שאינו יכול בלי התורה שהיא מזון הנשמה. אז ודאי זוכים לכל הטובות שבעולם. אמן, שנזכה לכל הטובות, אמן ואמן.